יתוש. אויב האנושות, או פשוט יצור קטן שמנסה לשרוד. קודם כל, בואו ניישר קו. זבובים הם לא יתושים. יתושים מוקצים, זבובים לא. אז למה כולם כל כך שונאים את הזבובים? הם רק חיים את החיים שלהם בשקט. אז מה אם הם מפריעים? למה לבני אדם יש זכות להרוג אותם? אבל יתושים כן עוקצים. אבל זה לא כי הם רעים. זה כדי לשרוד. הם צריכים את זה בשביל לחיות. והם אפילו מספיק נחמדים לאטום את הפצע. לא אשמתם שזה מגרד. אבל מה עם מחלות? כן, יתושים יכולים להעביר מחלות. אבל לא כולם. רק מינים מסוימים. ברוב היתושים בבית שלך, או שלך, לא מעבירים כלום. יש פתרונות אחרים. רשת, תרסיס, מנורה. להרוג לא חייב להיות הפתרון הראשון. הם חיות, בדיוק כמונו. גם יתושים וגם זבובים. מנסים לשרוד בעולם הזה. אז בפעם הבאה, אולי פשוט תפתחו חלון.